ברוכים הבאים למערכת הלומדה החדשה של זקה. המערכת נבנתה בצורה הנוחה והמונגשת ביותר, כך שתוכלו לעבור על החומר, להיבחן ולהצליח במהירות וביעילות. ברגע שתלחצו על הלינק, תגיעו ישירות לעמוד הזה. כאן תכניסו את מספר תעודת הזהות שלכם, גם בשדה תעודת זהות וגם בשדה הסיסמה. לאחר הכניסה, תגיעו למסך הראשי, שם תלחצו על כפתור לכניסה לקורס. בקורס תראו כפתור הקודם וכפתור הבא, שדרכם תתקדמו במצגת. לתצוגה מיטבית יש לסובב את הטלפון. בסיום הקורס, כפתור הבא ישתנה למעבר למבחן. בשביל להשלים את המבחן, סובבו חזרה את הטלפון למצב אנכי ותתחילו לענות על השאלות. בסיום, לחצו על הכפתור לשליחת התשובות. אם קיבלתם במבחן ציון נמוך מ-70, תדרשו לעשות מבחן חוזר. ניתן לחזור למצגת לעיון נוסף על ידי לחיצה על כפתור החזרה בצד ימין למעלה במבחן. בסיום המבחן, עם ציון מעל ל-70, יתקבל המסך הבא. תוכלו לצאת מהמערכת על ידי לחיצה על הכפתור ליציאה מהקורס. בהצלחה!